בשנת 2014 הכיר אונסקו באתר מערות מרישה בית גוברין כאתר מורשת עולמי. במסמך ההכרזה של האתר מוזכרות התקופות שבהן התקיימה ציוויליזציה במקום, לרבות התקופה הפרסית, ההלניסטית, הרומאית, הביזנטית וכולי. החיים העשירים שהיו במקום במשך מאות שנים עד 1948 נעדרים מהתיאור של אונסקו, המבוסס על הדוחות של רשות הטבע והגנים. אז הקיבוץ בית גוברין, זה קיבוץ שקם, נדמה לי ב-1949, אם אני לא טועה, והוא בתוך הקיבוץ עצמו יש בתים של הכפר בית ג'יברין, שזה השם הוא כמובן דומה, לא במפתיע. האתר הזה שהוכר כאתר מורשת עולמי, לפני שנה על ידי אונסקו, הכפר בית ג'יברין לא מוזכר בו, והקראנו את זה כאן היום בווידאו, עמדנו עם שלטים באתר עצמו, איפה שהכפר עצמו נמצא בדיוק. אונסקו מחויב, על פי העקרונות שאונסקו פועל לפיהם, להזכיר את כל השכבות התרבותיות, ההיסטוריות, שבהן היו אנשים בכל אתר מורשת עולמי שהם מכריזים עליו. השכבה של החיים של הכפר הפלסטיני, של מאות שנים האחרונות, עד 48, במסמך של אונסקו הוא לא מוזכר בכלל. כמובן שמטרה ראשונית של הפעולה הזאת היא עצם ההפעה של העניין הזה לדיון ציבורי או למודעות ציבורית. אנחנו שלחנו את המכתב הזה גם לרשות הטבע והגנים, גם לוועד הישראלי לאונסקו, גם לאונסקו העולמי בפריז, ואנחנו מקווים לשמוע מהם בקרוב שאכן הם פועלים לתיקון המידע כאן. ופעם באה שנבוא לבקר באתר המרתק הזה, שיהיה כאן כתוב בצורה ברורה פרטים על הכפר בג'יברין.